שלום, אני דור מארגון הנוער של השומע החדש. אנחנו נמצאים פה בחוות הרוגות פלס בחדרה, חווה חקלאית, ובעצם בית ספר. מה שאנחנו עושים כאן, יש לנו את השטח שלנו פה, אנחנו בעצם מגדלים ירקות בהרוגות. זה בעצם כל האזור שאנחנו מגדלים פה את כל הירקות, את כל הפירות, ויחד עם הילדים שבאים לפה, בעצם ילדים בבתי ספר, כל מי שרוצה לבוא מוזמן, באים אלינו יודעים מגילי גן ועד גילי תיכון, י' ב'. מה שאנחנו עושים זה בעצם פעילויות של עסוקות בחקלאות. בעצם אנחנו הבנו שצריך לחבר את הקהילה, זאת אומרת לחבר את הילדים, בחזרה לאדמה. כחלק מהחוויה שלנו בפעולות, אנחנו מתאספים כל החניכים שבאים לפעילויות שלנו סביב פינת האש. אנחנו כאן מדליקים מדורה עם החניכים, לומדים בעצם איך להדליק מדורה, מכינים פיתות ביחד עם החניכים, ומכינים תה וכל מיני צמחים שאנחנו גדלים ממש כאן בחווה. זה יוצר חוויה ייחודית ואיחוד בין כל המדריכים לחניכים. זהו אדום. באזור זה אנחנו מתכנסים מתי שיורד גשם, אבל כשאנחנו רוצים קצת גם להתבודד, בעצם אנחנו יכולים, יש כל מיני פעילויות, אנחנו עושים כאן בנייה, אנחנו עושים פעילויות קבוצתיות, אנחנו נחים כאן. בעצם זה אזור שקט ופסטורלי שנמצא כאן בחווה. אז ארגון השומע החדש קם לפני סביבות ה-10 שנים, בעצם במטרה לעזור לחקלאים בארץ ישראל. ארגון הנוער של השומע החדש, זה הארגון שאנחנו שייכים אליו, הוא כבר שנה שנייה, אנחנו מחזור ב' של הדבר הזה. בעצם המטרה שלו זה לחבר את הקהילה לחזרה לאדמה. נכון, אנחנו בעצם נמצאים כאן שמונה חבר'ה, שמונה מדריכים, אנחנו גרים ממש פה בחווה החקלאית, והפעילות שלנו זה בעצם מה שאנחנו עושים כאן, עובדים ילדים בערוגות במטרה לחבר אותם לחקלאות לאדמה. אז כל הפעילות היא חינם, ואנחנו עושים פעילות פה בחדרה 4 פעמים בשבוע. יש לנו פעמיים פעולות, בראשון ורביעי, משעה 4 עד 6:30, זה בעצם לילדים מכיתות ג' ומעלה, ויש לנו עוד פעמיים בשבוע, חווה פתוחה, זה מה שיש פה היום. בעצם כולם מוזמנים בכל הגילאים לבוא ולעבוד איתנו ביחד בערוגות. זה בימי שלישי וחמישי. כן.